בלוסמן סמית? טוב, אנחנו בחושן נשפט בסימן ת' סעיף ה'. אז זה הסוגיה החשובה מאוד, שכתוב שהנוטל שכר לדון כל דניו שדין בטלים. מי שלוקח כסף לעשות דיין, כל הדינים שלו בטלים. כן? למה? זה קנס מדרבנן, שכתוב אז בגמרא, מה אני בחינם, גם אתם בחינם. מה זה מה אני בחינם? אז שתי פשטים גם, פרישו. אחד שמשה רבנו אומר, גם אני בחינם. אני לימדתי אתכם את התורה בחינם, גם אתם תהיו בחינם. אני דנתי אתכם בחינם, גם אתם תהיו בחינם. כן? זה אחד, יש אחד שזה משה, אחד אומר שזה השם אומר. כן? אשבו. השם לא צריך שום דבר. זהו, נראה שזה יהיה מותר. אם זה כדי לפרנס אותו, אם זה לא כשכר, אם הוא צריך את זה כדי לחיות, אז זה יהיה מותר. אבל התורה אומר לך את עיקר הדין. עיקר הדין, התורה צריך להיות, התורה, הסוג שהתורה נכנסת במערכת מסחרי, שזה יהיה ביזנס כמו אחר, או עבודה כמו משהו אחר. התוירו בעצם זה בחינם. עכשיו, אתה צריך היתרים כדי לחיות, זה מותר. אבל אל תגיד שהתורה, אני יכול למכור את התורה שלי, הוא יכול למכור או להזכיר את הדעה שלי כדי לפסוק עליך. זה לא שלי התורה, של השם. אני שליח השם. אם אתה מתחיל לעשות ביזנס עם התורה, אוי ואבוי לנו. כן? כן. בדיוק, אז זה אסור. כל דיין שיושב ומגדיל, לא סליחה, הנוטל שכר לדון כל דניו שדן בטלים, אלא אם כן, ידע שלא נטל בהם שכר, אז אם הוא כבר יש לו חזקה שהוא נוטל כסף כדי לעשות שכר, כל דניו יש לו בטלה, הוא איבד את חזקת כשרות שלו, וכל הדינים שהוא עשה בטלים, אלא אם כן אתה יודע שבמקרה הזה הוא לא רק השכר. זאת אומרת, לא פסו אותו בעיקר הדין, זה לא כמו אחד שלא לוקח ריבית או רשע וזה, אבל קנסו אותו, קנסו מדרבנן שהדינים שלו הם לא דין. והדין שלו לא נטל באמצע, ואם אינו נוטל אלא שכר בטלתו, מותר. אם הוא לקח שכר בטלה, מותר. כן? והוא שיניקר לכל שאינו נוטל אלא שכר בטלתו. כגון שיש לו מלאכה הידוע לעשות בשעה שיש לו לדון, ואומר לבעלי דינים, תנו לי שכר פעולה של אותה מלאכה, ושיתבטל ממנה, כן? והוא שיקבל משניהם בשווה, אבל אם אינו ניקח כגון שאין לו מלאכה ידוע, אלא שאמר שמה הזדמן לי שכר בקניות חוירו, וסחסורות בשביל זה מבקש שכר אסור, אז פה רוצה לעשות בסדר. יש פה גבעות, שהיה פה קורנה, קרמי, הגמר אומר שהוא לקח זוז מאחד, זוז משני, והיד הרגמר אומר איך הוא עשה את זה? שהוא לקח זוז מאחד וזוז מהשני, והוא דן לו שלקח זוז מהזכאי, זוז מהחייב, והוא ידן אותם. והגמר שואל איך הוא עשה את זה, קראו לו שיקר בכל שוחד. הגמר אחרי כמה תירוצים אומרת שבאמת הוא לקח רק שר בטלה, ושר בטלה מותר. היה גם עוד סיפור שהיה רב אחד, רב קרנה, הוא היה, רב קרנה עצמו, מה היה המלאכה שלו? הוא היה צרפתי, הוא היה מצרפת. העבודה שלו זה היה להריח יין ולהגיד אם היין הוא טוב, לא טוב, אם היין התקלקל בקרוב או לא התקלקל בקרוב, אז אם צריך למכור במהירות או לא, זה העבודה שלו. אז הוא אומר, אתם רוצים שאני אדון אתכם? בבקשה, ואני עכשיו עושה קטע, אני עובד. אז הוא אומר, משלמים לך מה שאתה מרוויח. כן? גם היה עוד רבנים כזה, שהעבודה שלהם היה עבודה שלהם. אומר, טוב, אתם רוצים לעשות את העבודה שלי, תעשו, אני אדון אתכם. זה מותר, זה נקרא שרה בטלה. אז יש בזה שלושה דרגות. יש דרגה אחת, שמיד יש לו עבודה, מיד, והוא מפסיד את העבודה שלו כדי לדון. זה מותר לך תחילים. זה מותר לך תחילים. זה נקרא שרה בטלה אמיתי. כן?
יש עוד גמרא שאומר עדין לא שני, אבל זה מכוער לעשות כן. שאין לו מלאכה. אין לו מלאכה. כן? אין לו עכשיו מלאכה. אבל יש לו מלאכה ידוע, אבל עכשיו הוא לא מפסיד שום דבר, אבל הוא לא רוצה ללכת. בלי כסף. אז זה גם כמכוער, אבל דינו דינו. ויש עוד דבר שאין לו שום דבר, אין לו שום מלאכה, והוא לקרא את זה ממש מתועשה, פה מבטלים את הדין שלו, שזה דינה ולא דינה. נימר יש לו. מה? נימר יש לו. זה נראה משהו אחר, אבל נראה לי שיש לו כסף, נגיד. זה נראה לא דינה, כן. עכשיו הוא צודק, עכשיו כתבו באחרונים איך יכול להיות שהיום הכל, כל הדיינים מקבלים שכר. איך זה יכול להיות? הרבה אחרונים דיברו על זה, והם אומרים, היום, בגלל שזה מפורסם, שהוא לא יכול לחיות אחרת, וכשאם הוא לא עוסק בדין, הוא לא יכול להיות דיין, והוא צריך ללמוד את זה יום ולילה, והוא לא יכול לעשות, ואם הוא עוסק בעניין אחר, הוא לא יכול להיות, אז זה כמו אחד שהוא מלכתחילה, מתבטא במלאכתו כדי להיות דיין, אז אם עדיין אין לך שכר מטרה יותר גדול מזה, וזה מותר. נפקא מינה, אם דיין הוא עשיר מאוד מירושה, זה בעיה. אם יש לך דיין שהוא ישיר, הוא מקל ירושה מהורים שלו, והוא יכול לחיות בלי, הוא יכול לחיות בכבוד רב בלי המשכורת, אז הוא יכול להיות שאסור לו לקחת, אז בכלל בעיקר הדין אסור. הוא לא יוכל להגיד לך בטלה, אתה לא תעבור לך אם אתה לא עובד, אתה לא עושה דיין. אז הוא יכול להיות שאסור לו לקחת שום כסף. ודאי, לא יכול להיות, זה ודאי עכשיו. טוב, יש עוד, לא ודאי, יש עוד תירוץ שאומרים האחרונים, הם אומרים שהיום לא עושים דין, עושים פשור. כולם עושים פשור, אז כשאנחנו מותר לקחת כסף. אומרים, היום רוב הדיינים לא עושים דין, עושים פשרה. פשרה מותר לקחת כסף. יש עוד סיפור, עוד דין, מה קורה עם האיסור לקחת כסף, האם זה דווקא בדיינים שהם זה מצווה לעשות? זה לא דווקא דיין, כל מצווה אסור לעשות בשביל כסף. כל מצווה אתה צריך לעשות לשם שמיים, לא בשביל כסף. כמו שאומר את הכל, עושים לך מתנות, אבל אסור לעשות בשביל כסף. אבל בוא נגיד שאני לא מחויב המצווה, כמו הם לקחו אותי כדיין, אפילו אם אני פסול, אפילו אם אני קרוב. יש דין שלמדנו שאפשר, עם שתי הצדדים מסכימים, אפשר לקחת, קיבלו עליהם, אפילו פסול, יש מחלוקת אם הוא יכול לקחת כן. יש אומרים, אין לו שום בעיה, הוא לא עושה מצווה, הוא לא מחויב המצווה, אז הוא יכול לקבל כסף. ויש אומרים, זה דין במשפט, שהוא לא יקבל כסף. מה אני בחינה, מה אתם בחינה? טוב. סיבב, אין לדיין להניח לתלמיד בור שיושב לפניו שלא יישא וייתן עמו וייצא בדרך בדרך. זאת אומרת, הוא אומר בדרך האמת, סליחה. אסור לשבת בזושת הדן מול תלמיד בור, אחד שהוא יתחיל לקשוט קושיות, בור זה לא דווקא ציפש, הוא יבלבל את המוח של הדיין, פחות או יותר. בזמן שאתה דן, אתה רוצה להיות דת סלול, בלי אחד שמבלבל לך את המוח, אז אסור להשיב, כן? כן. זהו, זה דין פשוט. שאסור הדיין להשים לפניו תלמיד בו, שיבלבל לו את המוח בזמן שהוא יצטרך לפסוק. סיב זין, תלמוד היושב לפני רבו ורואה זכות לעני, והרב רוצה לחייבו, חייב ללמד עליו זכות. ואם שותק עובר משום דבר שקר תיכף. אתה תלמיד, אתה רואה שהרב הולך לפסוק. מה עם מורה הלכה בפני רבו? הוא לא מורה הלכה, הוא אומר, למדנו רבנו, שקרה לי, מה אתה נותן לו? הפוך. אתה מתחיל ללמד זכות. זה מה שכתוב בדיוק, הוא היה לך במינה, לא, זה כתוב, אם אתה רואה, עשיר לעני, כן? מה כתוב פה? תלמיד יושב לפני רבו ורואה זכות לעני. למה זכות לעני? אז רוב האנשים אומרים, לא אכפת לי, אני עשיר, זה רק דוגמה בעלמו. אפילו אם אתה רואה זכות לעשיר, תדבר. אבל המהר"ל מפראג אומר לו, דווקא אני, אבל שעשיר תשתוק. למה? מה זה? זה בלתי אפשרי, בגלל שהוא עשיר. אתה רוצה גם לעשות משפט?
אז אומר, יש אומרים, רצום לציית למראה, לא, זה לא שהוא ודאי יודע שהשיר פתור. שהשיר פתור. אלא מה? שהוא חושב אולי. אז הוא, אם הוא עצוי עם הרב פוסק, והוא עשיר ואני מביאה, תשתק אם אתה לא 100% ודאי שאתה יכול להפוע את הדין. אם אתה 100%, אבל אני, אפילו אתה לא 100% יודע, אולי הרב צודק, אני לא הבנתי את הכל. אז תדבר, תנסה להסין את העניין. אז מה אומר זה לא... כששניהם עניים או עשירים זה לא משנה. אבל אמרה מפרקדי, יש לו חידוש נוירו, שהוא רוצה לומר שלא, הדין הזה הוא דווקא בעני. אם אתה בגלל שאתה מסתפק, שאתה יכול להתווכח. אבל אם אתה ודאי 100% יודע, ודאי שאתה צריך לדבר, זה לכול עלמא. כן? תלמיד היושב בפני רבו ורואה שטועה בדין, לא יאמר ישתוק עד שיגמור הדין, ויסתרנו ויחזיר ועדינו כדי שיקרא על שמי, אלא יאמר לו דרך כבוד רבי קר וקרא למעלה. פה זה מוסר השכל, אם יש לך תלמיד חריף, תלמיד חוכו, רואה שהרב שלו טועה, אז הוא אומר, אני לא אגיד עכשיו את מה שאני אומר, ואם אני אומר את מה, עכשיו את שאומר, הרב יסכים איתי, וישנה את הפסק, והפסק הנפלא שהוא עושה זה יהיה על שמו, ואני מתבטל לגמרי. אז אני אחכה שהרב שלי איתה, עד הסוף. ואחרי הדין אני אבוא עם פלפול נפלא, ואני אוכיח שהוא לא צודק. ואני אעשה דין חדש, ויכתבו פסק דין הזה הנפלא על שמי. זה אל תעשה. זאת אל תעשה. אתה פה, אתה צריך את מה שהדאגה הראשונה שלך צריך להיות, שיהיה פה דין אמת, דין על פיתורי, תדבר, והכבוד יבוא בזמן, ואל תחוץ את השעה. ותעשה מה שצריך לעשות, ואל תעשה דברים כדי לקבל כבוד בשבילך. מה ההבדל בין זה לתאות הכל? או, אתה שואל טוב. זה מעניין שהוא שואל, זה שואלים את זה, ואני כל כך לא מבין ששואלים את זה, אבל שואלים את זה. פשוט, החצי הראשון אמר שאתה צריך לדבר כדי להציל את העני. או העשיר, כדי, זה אחד. החצי השני אומר, באותו מקרה, אל תגיד, אני אציל אותו. אבל אני אציל אותי גם כדי לתת לי כבוד. איך אני אעשה את זה? אני אחכה שהרב יגמור את זה, ואחר כך אני אעשה את שמי. עוד פעם אני אעשה את הדין. אז יש לי דינים. דין אחד, שאתה צריך להתערב. דין שני, איך אתה מתערב? דין ראשון אומר שאסור לך לשתוק. דין שני, אפילו אם אתה רוצה לדבר, אל תדבר באופן שיהיה פה פסק דין לא נכון, ואתה עופר את הדין אחר כך כדי שתקבל את הכבוד. אלא מי את תדבר? איך הדברים הזה זה מה? או, אצלי, לא יודע. מה, איפה? זה מה זה היה? זה היה. מה זה אומר? כגון שיחייב לגלום. לא, זה א', אין לי. טוב, גמרנו פה. מחר נלמד בזאת השם סימן יוד. סימן יוד וסימן יוד א' מסתרמו. נלמד את זה מחר. כל טוב.